אומר רבנו מגלה לנו, אין דבר שמסתיר את הקדוש ברוך הוא לאדם יותר מאשר תאוות ממון. התאוות ממון זה, רבנו, לפי שיטת ברסלב, יותר גרוע מכל התאוות. יותר גרוע מכל התאוות. אפילו רבי נתן כותב את זה, אומנם הוא מתפלפל בזה, רבי נתן אומר שתאוות ממון יותר קשה לצאת ממנה ולברר אותה ולתקן אותה, אפילו מהתאווה הידועה. אפילו מהתאווה הידועה שזה יקרא תאוות ניוף. אפילו יותר קשה מזה. ואין דבר שמסתיר לאדם את היכולת להתחבר, התחברות פנימית עמוקה עם הקדוש ברוך הוא, יותר מאשר התאוות ממון. זה אצל רבנו, זה רבי נתן כותב, אצל רבנו תאוות ממון זה נקרא אבי אבות הטומאה. זה הדבר הכי הכי קשה. ראינו, הרי חז"ל אומרים, זה גמרא במסכת יומא, על מה נחרב בית המקדש השני? חז"ל אומרים, אנחנו יודעים את זה, על שנאת חינם. זה כתוב בגמרא במסכת יומא, בגמרא הבבלית, בגמרא הירושלמית, כי יש שתי גמרות, יש ירושלמי ויש בבלי. בגמרא הירושלמי, גם במסכת יומא, כתוב על מה חורבן הבית. הגמרא אומרת, כן, על שנאת חינם, גם בירושלמי כתוב על שנאת חינם, מוסיפה שמה הגמרא עוד דבר, על מה שהיו רודפים את הממון. על זה נחרב בית המקדש. ראיתי במפרשים שמסבירים, אדם שרודף אחרי ממון, אדם שנופל בתאוות ממון, נופל לשנאת חינם. השורש של שנאת חינם זה התחיל מהתאוות ממון. אנחנו רואים מכאן, מכל זה אנחנו לומדים עד כמה התאווה הזאת היא קשה. אבל מצד שני, הרי בן אדם, בפרט שיש לו משפחה, יש לו ילדים, יש לו אחריות על החיים, גם אם אין לו משפחה וילדים, יש לנו אחריות על החיים. אדרבה, התורה מצווה על האיש לדאוג לפרנסת הבית. כתוב בכתובה, כל מי שהתחתן וחתם על הכתובה, אז בכתובה כתוב שאדם חייב לדאוג לפרנסת הבית. מצד שני, אבל הבן אומר, תאוות ממון זה תאווה מאוד קשה. לכן אנחנו צריכים לדעת שעצם העובדה שאדם דואג לפרנסה זה לא תאוות ממון. זה לא תאוות ממון. זה מותר לאדם, ולא רק מותר, הרבה פעמים אדם חייב גם לעשות את ההשתדלות בפרנסה. אבל עם כל זה אנחנו צריכים לדעת איך לעשות את ההשתדלות. לא כל דרך מותרת. לא כל דרך מותרת לנו. והלימוד, הקושי הגדול של הבירור של התאוות ממון, אם לא היינו צריכים בכלל לעסוק בממון, היה לנו קל. בסדר, אז היינו יודעים, זהו, לא מתעסקים עם זה, וזה לא שייך לנו. הבעיה היא שכל יום אנחנו צריכים להתעסק עם זה, וכל יום יש לנו התמודדויות עם העניין של הממון, ועם כל זה אומרים לנו, תיזהר לא ליפול לתאוות ממון. אז אנחנו פה צריכים לדעת איך אנחנו זוכים כן לעסוק בענייני הפרנסה, בענייני הממון, אבל לא נופלים לתאוות ממון. רבנו אומר לנו פה, כבר רבנו פה אומר לנו, עצה אחת. היא עצה מאוד יסודית. רבנו אומר, לשבור את התאוות ממון זה על ידי צדקה. מה זה על ידי צדקה? אדם הרוויח ממון, קיבל ממון, לא משנה, או שהוא עשה איזשהו עסק, נתנו לו כסף, איך שלא יהיה, מיד, תדע לך, הדבר הראשון שתעשה בממון, הדבר הראשון, תיתן צדקה מתוך זה. לא צריך לתת את הכל, אדם צריך לצרכים שלו, אבל נתנו לך ממון, קיבלת, לא משנה באיזה אופן, מיד תיתן מהממון הזה צדקה. כמה לתת? זה שאלה. יש בזה שאלות בהלכה, בכל מיני צדדים יש על הדבר הזה. וגם אם האדם, דחוק, והוא צריך מאוד את הכסף, קיבל 100 שקל, והוא באמת צריך 300 שקל. עכשיו, לפעמים הוא קיבל 100,000 שקל, הוא צריך 300,000 שקל. זה, איך שלא יהיה, לא משנה, קיבלת, אתה לא יכול לתת הרבה, תן משהו מזה. אפילו מעט. אבל אל תעת לעולם, שלא יהיה מצב, אדם מקבל ממון שלא נותן מתוך זה חלק. הבן אומר, עצם הנתינה כבר עושה תיקון גדול מאוד בדבר הזה. ולך תחפש מיד מישהו שצריך את זה, בפרט אם הוא עני, תלמיד חכם, אז מיד תיתן משהו מזה. לא משנה, אחד המרבה, אחד הממית. אם אין אפשרות לתת הרבה, זה מצוי מאוד, לפעמים אין אפשרות לתת הרבה, לא משנה. איך שלא תוציא ממך חלק מהממון. מדוע? מסביר, כתוב בספרי המוסר, כתוב על זה דבר מאוד גדול. האדם מאוד קשור בנפש עם הממון שהגיע אליו. זה ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, יש לנו התקשרות חזקה מאוד עם הממון שמגיע אלינו.
אנחנו כדי לתקן את ההתקשרות הזאת, איך מתקנים? ישר נותנים מזה משהו. ברגע שנותנים, קיבלת 100 שקל, תן 10 שקל צדקה. קודם כל תוציא מתוכך, זה כבר, עצם העובדה שאנחנו מוציאים מתוכנו, זה כבר מתחיל לשבור את התאוות ממון. זה דבר אחד. דבר שני, כל עסק שקשור לממון, או שקשור לממון, זה אומר בינת המליקותי הלכות, צריך מאוד להשתדל לעשות אותו עם תפילה ודיבור עם הקדוש ברוך הוא. אתה הולך עכשיו לעשות איזשהו עסק, אתה פותח עסק, מסע ומתן, תתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא על הדבר הזה. מה לדבר? תגיד לקדוש ברוך הוא, יהי רצון שזה יהיה ביושר, שאני לא אכשל פה בגזלה, שאני אעשה את זה בשמחה, אני אסתפק במה שאני מקבל. אז הדיבור, ברגע שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא על הדבר שאנחנו עוסקים בו, זה התיקון השני שרבנו הוא מלמד אותנו בדבר הזה. וזה תיקון מאוד גדול. לאחר מכן צריך לראות כל אחד לפי העניין שלו, להשתדל מאוד, מאוד מאוד להשתדל, לעשות את הדברים על פי ההלכה. ההלכה בדיני ממונות זה דבר מאוד מאוד לא פשוט, ההלכה בדיני ממונות. אני קצת אסביר. אולי אתם לא כל כך מכירים את זה, אבל בבתי הדין הרבנים הרבה פעמים מגיעים מחלוקות ממוניות בין אנשים שותפים בעסק, הכל, ברוך השם, יש אין ספור מחלוקות. עצם העובדה שמגיעים לדין תורה זה כבר טוב, שהולכים לדין תורה שלא הולכים למקום אחר. יש כאלה שמסוגרים את העניין שלהם בדרכים אחרות. יש מישהו השבוע אמר לי, היה לו איזה בעיה, אומר, ברור השם, הוא היום צדיק מאוד גדול, אומר, אבל בעבר הייתי פותר את זה בעשר דקות. שיחת טלפון, אחת אני עושה לאנשים שאני מכיר, והם בואו שיחת טלפון, פתרו לי את כל הבעיה הממונית, ואין בעיה הממונית. אפשר לפתור את זה בכמה דקות, את הבעיה הממונית. יש דרכים אחרות ללכת לבית משפט. אבל פה צריך לדעת, כשהולכים לדין תורה, יש נקודה מאוד עמוקה בזה, תיקון מאוד גדול בזה, שאף אחד לא צריך להגיע לזה. אבל לשמור על ההלכה בדיני ממונות, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. מדוע? מי שנתקל בזה, שבאים לדין תורה, הרבה פעמים אחד הצדדים מרגיש שרימו אותו, עבדו עליו, שגם הדין תורה עבד עליו. גם הדין תורה רימה אותו. מדוע? מדוע? וכיוון שקראתי לפני כמה חודשים איזשהו דבר תורה מאחד מהפוסקים הגדולים בדיני ממונות, והוא כותב שם דבר מאוד עמוק. באמת, אנחנו לא תמיד מבינים את ההנהגה של התורה בדיני ממונות. לפעמים יוצא דברים שהם לכאורה לא מובנים. נגיד, בפשטות לא היינו מתנהגים ככה. לפי השכל שלנו, לא היינו מתנהגים ככה. ובכל אופן התורה אומרת לנו, כן תתנהג ככה. מדוע? אז הוא מסביר דבר מאוד עמוק. הוא אומר שהרבה פעמים שיש מחלוקות בין אנשים בדיני ממונות, לפעמים המחלוקות האלה הם נמשכים לא מהגלגול הזה, זה כבר בא מגלגול קודם. בין שני האנשים האלה, ראובן ושמעון, לפעמים זה כבר סיפור עתיק יומין, דברים שאני מתגלגלים לפעמים. וכשבאים לדין תורה, אז הקדוש ברוך הוא מנהיג בדרך התורה שיהיה פה סגירת חשבונות צודקת, לא רק מהגלגול הזה, אלא מכל הגלגולים ששני האנשים האלה יש ביניהם מחלוקות. ואנחנו, מאיפה אנחנו יכולים לדעת כאלה דברים? לכן, אם קורה משהו בדין תורה שלא מובן לנו, להבנה שלנו ולעיניים שלנו, צריך לדעת, זה עכשיו אולי, לפי הראות של עכשיו, זה לא צודק, אבל זה צודק מחשבונות אחרים שהעיניים שלנו לא רואות. לכן, אנחנו בעזרת השם שאף אחד לא יגיע לדין תורה. אבל מה כן? צריך להשתדל, מי שעוסק בעסק, לשאול, לברר או ללמוד או לברר, איך צריך לעשות את הענייני הממונות על פי התורה, על פי ההלכות. כשאדם עושה את זה על פי ההלכות, הוא יוצא ידי חובה כל הדברים. גם מה שהעיניים שלנו לא יודעות. אז זה השלוש נקודות הראשונות, היסודיות, בעניין של התיקון של התאוות ממון. רבנו אומר פה, שקודם כל מקבלים ממון, שאדם ייתן צדקה. מי את ייתן צדקה? כמה שאתה יכול. אתה יכול לתת שקל, תן שקל. העיקר שמשהו יצא ממך. עצם העובדה שיצא ממון מהאדם ונתן את זה לזולת, הוא שבר בתוכו איזה כוח פנימי של התקשרות עם הממון. ככה הוא מתחיל לשבור את התאוות ממון. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני,
זה להתפלל על זה, לבקש. כל פעם שיש איזה עניין ממוני, תמיד, לא משנה באיזשהו בחינה, תמיד לפני זה תקדים שתי דקות של שיחה עם הקדוש ברוך הוא הזה. מה תגיד לקדוש ברוך הוא? תגיד לו, יהיה רצון שאזכה לעשות את זה ביושר, על פי ההלכה, על פי הרצון שלך. זה שיחה קצרה, זה התיקון השני. והתיקון השלישי זה להשתדל כל אחד, כמה שהוא יכול, יש לו ענייני ממון, תברר את ההלכה בדבר. מה התורה אומרת? כי העבודה שלנו זה להשתדל, איפה שאנחנו צריכים להתחבר עם ההלכה, בפרט בדיני ממונות, בפרט בדיני ממונות. על זה אומר הירושלמי, דבר נורא והיום. הירושלמי אומר, אין דבר שמעורר שנאת חינם בין בני אדם כמו תאוות ממון. וראינו את זה הרבה פעמים, לצערנו הרב, היו שני אנשים, היו בכל תחומי החיים, היו חברים מאוד מאוד טובים. מה זה חברים טובים? מוכנים למסור את הנפש אחד על השני. ובאמת, באמת מוכנים למסור את הנפש. הגיע למצב שהיה ביניהם איזה עסק ממוני, הרבה פעמים שהייתי מעורב בכאלה דברים, היינו רואים כאילו זה שני אנשים אחרים לגמרי. מתלבש להם איזה נשמה אחרת. מגיעים לממונות, זה בן אדם אחר לגמרי. הכוח של הממון הוא כל כך חזק אצלנו בנפש, שהוא יכול לשנות את האדם כאילו יש לו בכלל אישיות אחרת לגמרי. וזה, לכן רבנו אומר, עיקר תיקון האמונה לראות את ההשגחה הפרטית, עיקר תיקון האמונה לראות את ההשגחה הפרטית, לראות את הקדוש ברוך הוא, רבנו אומר זה לשבור את התאוות ממון. ולשבור את התאוות ממון זה כמו שאמרנו, בשלוש עצות, צדקה, תפילה ולהשתדל לראות את ההלכה שיש בדבר הזה. ולדעת, לדעת, זה ניסיון עצום, זה ניסיון עצום ונורא הדבר הזה.